חברים, אני רוצה להגיד לכם לאחר עשרות שיחות שעשיתי עם גורמים אקראיים בכל המזרח התיכון, בעיקר במדינות כמו תימן, עיראק, סוריה, ירדן, אפילו סעודיה שרוצה להגיע להסכם שלום ונורמליזציה עם ישראל, כולם אומרים שהדרוזים ככלל, אפילו אלה שהיו נאמני משטר אסד וחיזבאללה לשעבר, שהם כולם כופרים וכולם בוגדים באסלאם ובמוסלמים ובערבים, ככה שגם אלו שנאמני אסד וחיזבאללה לשעבר נחשבים כבוגדים וכופרים לא רק על ידי הסונים במדינות כמו סעודיה וירדן. ואמרתי אנשים מירדן, אבל אתם מבין שהדרוזים האלה בסווידן נלחמו נגד איראן וחיזבאללה, הם נלחמו ביחד עם הסונים. אז מה אומר לי הבן אדם? אז מה, מצד אחד הם כופרים, מצד שני יש להם הרבה קצינים בצבא ישראל. אומר להם אבל הדרוזים בסוריה זה משהו אחר, הם לא קצינים בצבא הישראלי. לא, אבל יש משם הרבה מאוד מרגלים, וזאת היא הדעה בסעודיה, בירדן, בתימן, בעיראק, בסוריה. המקום שהדרוזים יכולים להרגיש אולי הכי בטוח זה בלבנון. ולמה? כי בלבנון שם יש סונים שהם מאוד חילוניים, אין שם כמעט סונים ג'יהאדיסטים, אולי רק טיפה באזור של טריפולי, חלקם היו גם חלק מדאעש, וזה בעיקר הפלסטינאים שעושים את הבלגן בקרב הסונים. הסונים ככללם הם מאוד חילוניים שם, כולל הנשיא לשעבר אל חרירי. הם מעוניינים בהשקעות ובכסף ורוצים ללכת, מה עכשיו קוראים לו, ללכת מערבה. גם המרונים, למרות שהם היו במלחמה עקובה מדם על האדמות ועל קרקעות עם הדרוזים, הם לא מציקים להם בדרך כלל, וכל אחד מוצא את הפינה שלו. אולי הם לא אוהבים יותר מאחד את השני, אבל הדרוזים המקום הכי בטוח שהם יכולים לחיות בו היום במזרח התיכון זה דווקא בעיקר בלבנון, וזה משהו מדהים שקרה. ומה שקרה עם הדרוזים, שגם השיעים, שזה חיזבאללה ואיראן, שהם היו איתם בברית כל השנים, כי הרי הדרוזים היו עם אסד, הם היו עם חיזבאללה, הם גם התגייסו אליהם, כמו סמיר קונטר, גם הם בשנים האחרונות עשו להם תקפיר. לאחר שהמשטר של אסד נפל, הסונים שהיו בברית עם הדרוזים, לפתע החלו גם להילחם בהם מסיבות פנימיות, מסיבות פוליטיות ומסיבות דתיות. אז הדרוזים נמצאים במצב מאוד מסוכן, הם מאוד מבודדים, הם לא בבריתות עם אף אחד אולי חוץ מישראל, והם בבעיה גדולה עם כולם והם מבודדים במזרח התיכון.